זמן. היבט אחר אתה יכול להגיד לא, אבל זה לא מקום וזמן. זה צורה של מקום וזמן. זאת אומרת, מהיבט מסוים ניתן לומר שיש מקום וזמן וזהו, מהיבט אחר אפשר, אבל מהיבט הזה גם אפשר לומר יש מהות וזהו. מההיבט שאומר שהמקום והזמן ממלאים הם סך כל הצורות, מההיבט הזה גם אין מקום וזמן, כי המהות היא המקום והזמן. אתה הבנת מה אני אומר? אתה אומר כזה דבר, המקום והזמן ממלאים את הצורות. נכון. אם ממלאים את הצורות, אז מה שאך לומר יש צורות בתוך מקום וזמן. כאילו זה המקום והזמן עצמם. מה האמת? שזה נכון, אבל מהבית הזה גם מה שאך לומר יש מקום וזמן. הרי המהות ממלאת את המקום והזמן, המהות היא כלום, היא ממלאת את שניהם. אז גם למה שאך לומר יש מקום וזמן? אתה יכול להגיד גם למקום וזמן. מה זה המהות? המציאות? אלוהים? המהות במרכאות זה הדבר הראשון שממנו הכל עשוי. ומה הכל עשוי? או מה הדבר הבסיסי שממנו הכל עשוי? יפה, אז זה המהות. עכשיו, מה הדבר הכי בסיסי שיש בעולם? מקום וזמן. כל דבר נמצא במקום מסוים, בזמן מסוים. במקום והזמן, מה הם עשויים? יפה, אז הם עשויים מאין מקום וזמן. עכשיו, האם אין מקום ואין זמן זה אותו דבר או לא אותו דבר? תשובה, בשכל שלנו זה אותו דבר. מאחר שבשכל שלנו זה אותו דבר, לכן אנחנו אומרים שיש מהות אחת, שהיא כלום. תחשוב שאין מקום, משהו לא נמצא בשום מקום, אז הוא כלום. משהו לא נמצא בשום זמן, הוא כלום. האם יש הבדל בין משהו שלא נמצא בשום מקום למשהו שלא נמצא בשום זמן? לא, בשכל שלנו לא. כלום וכלום זה אותו דבר. מה ההבדל אם הוא לא נמצא בשום מקום או לא נמצא בשום זמן? זה אותו דבר. ומאחר שזה אותו דבר, אנחנו רואים שיש מהות אחת שהיא כלום. והכלום הזה הוא נמצא בתוך כל דבר. כאילו ממנו הכל עשוי. זה מאוד קשה להבין כשבן אדם לא נצמד לאמת ואומר זה קשה להבין. תגיד לי כרגע זה קשה להבין, ואז אולי תבין. למה אתה קורא לזה כלום אבל? לי קשה להבין למה אתה חושב שאתה אלוהים. אתה חושב שאתה אלוהים? לא. אז למה כשאתה קשה לך להבין, אתה אומר זה קשה להבין? אתה חושב שאם זה קשה לך, זה קשה לכולם? לא, זה עניין של נוסח דיבור, זה לא אל תיתמם. כן, זה המציאות שלי. אם היית זוכר שכשאתה חושב משהו זה לא בטוח נכון, אז היית אומר, תראה, לי קשה להבין. אבל אתה בראש שלך חושב שאתה אלוהים כזה, אתה אומר, אם לי זה קשה, מה פתאום? מה לי זה קשה לאחרים? זה קל למצב, זה קשה להבין את זה. גאווה, גאווה. אז אתה רוצה מתוך נקודת הנחה שאם הוא אלוהים, הוא אמור להבין באופן אוטומט הכל. אני אומר שכשמישהו לוקח משהו שהוא חושב ומציג את זה כעובדה מוחלטת, זה רק אם אתה אלוהים. זאת אומרת, אני חושב שככה, אז ככה, כאילו. אבל אם אתה לא אלוהים, אז למה אתה לא אומר, אני חושב, או בעיניי, או נראה לי מה שזה לא יהיה? הכלום הוא בעצם המקיף, שבתוכו נמצאות... מה ההפך של מקיף? ממלא. ממלא, נכון? אז הכלום הוא גם מקיף וגם ממלא. אז בעצם בווידאו הקודם, בשבוע שעבר, כשדיברנו על שני צידי המטבע, על החצי של האין יש, ובעצם הכלום זה המקיף שמחבר את המטבע הזו של שני החצאים. זה לא מדויק. לא. יש לנו משהו, רגע. יש לנו כלום. מה שמקיף את שניהם זה משהו שהוא לא כלום ולא משהו. יש לנו כלום, יש לנו משהו, יש לנו כלום. זה צד אחד את... של המטבע, נכון? יש לנו מטבע, אני חוצה את זה לחצי. לא נתחיל ככה, יש לנו משהו. יש. שנייה, יש לנו משהו, בסדר? הצד השני שלו יש כלום. בסדר, משהו, הצד השני כלום. עד כאן זה הגיוני? יפה. עכשיו... יש לנו, עכשיו ניקח את המטבע הזה ונשים אותו כצד אחד, בצד השני נשים אין הבדל בין כלום למשהו, ואז נעשה מזה מטבע של אין הבדל בין אין הבדל ליש הבדל. אז יש לנו משהו. המקיף הזה זה הכלום שמחבר את אין הבדל ויש הבדל. מה את מנסה להבין בזה? מנסה להבין שהכלום הוא בעצם המקיף שמחבר את האין הבדל ליש הבדל. לא? כי למה את קוראת לו כלום? הוא המקיף שבסופו של דבר... ולמה את קוראת לו כלום? הוא לא כלום, הוא הכל. עוד פעם, יש משהו. את רואה? זה משהו, בסדר? מה ההפך של זה? זה
לזה קוראים עת. מה ההפך שלו? אין עת. בסדר? עכשיו ניקח את כל הדברים. מה ההפך של כל הדברים? אין כלום. עד כאן זה לא נהיה. ההפך של עת זה אין עת. ההפך של הכל זה כלום. בסדר? עכשיו יש לנו הכל, יש לנו כלום. עכשיו, ממש שניהם עשויים, ומשהו שמבחינתו אין הבדל בין כלום למשהו. כאילו הכלום והמשהו הם חלקים של משהו שבו עצמו כלום ומשהו זה אותו דבר, ואז ממנו יתפצל כלום, יתפצל משהו. הכלום הזה הוא תבוני בעצם, הוא בעצם מפוצל ממנו. למה את קוראת לראשון כלום? הוא כלום תבוני. לא תבוני. מודעות בעצמה. מה זה תבוני? לא? הוא יש תבוני. למה הוא משהו תבוני? למה לקרוא לו כלום תבוני? מי החליט שהראשון זה כלום? על בסיס מה? כי הוא לא נמצא במקום וזמן. סבבה, אבל אמרנו שיש משהו שמקיף. כבר אמרנו, יש לנו משהו, יש לנו כלום. יש משהו שמנו שניים עשויים. עכשיו, המשהו הזה הוא גם מקום בזמן, הוא גם לא מקום בזמן, הוא גם יש, הוא גם משהו. כן, כל, מה שאפשר, כל מה שאפשר לחשוב עליו, הוא חייב להיות בתוך מקום בזמן, בתוך מקום. אי אפשר לחשוב על משהו שהוא לא נמצא בתוך מקום. כי המחשבה... למה אתה אומר אי אפשר? אני לא יכול, המחשבה לא תופסת מקום. המחשבה... איזה מחשבה? מחשבה עצמה תופסת מקום. אולי לא. המחשבה תופסת מקום. אולי לא. כל דבר קיים, קיים שיהיה בתוך משהו. אני הבנתי, רק שאלתי אולי לא. בגלל זה הוא כלום. שאלתי רק אולי לא. כלום במחשבה. הכל נכון, שאלתי אולי לא. אולי לא? אולי לא. אני לא יודע, אני מנסה לבדוק, אני לא יכול לחשוב על משהו... אז דבר על עצמך, למה אתה מדבר באופן כללי? אני לא יכול לחשוב על משהו שלא תופס מקום. אז אתה לא יכול לחשוב. כל דבר שקיים, קיים בתוך מקום. זה מה שאתה חושב? זו האמת. זו האמת? כן. כל מה שקיים, כל מה שקיים, כל מה שעצם הדבר שאני אומר על משהו קיים, אני מתכוון שהוא תופס מקום. איפשהו, דמיוני, רוחני, משהו, הוא תופס מקום. עכשיו, מכיוון שככה זה הדבר הזה, כל מה שקיים, תופס מקום. אצלך. אצלי, לא אצלי. אתה יכול להוכיח לי שלא? אתה לא יכול להוכיח שזה גם לא אצלך. אתה יכול להוכיח שזה נכון לגבי כולם? אולי זה רק אצלך. כל דבר שקיים, קיים בתוך מקום. אני קורא לחלל הזה שבו הוא נמצא מקום. אתה יכול להוכיח שזה קורה אצל כולם ולא... אתה יכול להוכיח שזה אצל כולם ולא רק אצלך? קיים שווה מקום, לא קיים שווה מקום. אתה מתעלם ממה ששאלתי? שאלתי רק האם אתה יכול להוכיח שזה נכון גם לגבי כולם ולא רק אצלך, זה מה ששאלתי. אם אני יכול להוכיח? לא, הוא לא יכול. כן? מה את יודעת שהוא לא יכול? את יכולה להוכיח שהוא לא יכול? אני יכול להוכיח, זה... תראה, סך הכל זה עניינים של טרמינולוגיה. זה לא משהו ש... אצלך? לא, לא אצלי. אני יכול להוכיח. שאצל כולם זה ככה? אני יכול להוכיח שכל אות שמוציאים מהפה תופסת מקום. שמי מוציא מהפה? אני. אתה, זה מה שאמרתי, זה נכון לגביך. זה נכון לגביי. אוקיי. אתה בטוח שאתה מבין את עצמך טוב? מספיק טוב בשביל להגיד את מה שאמרתי עכשיו. איך אתה יודע? יש משהו שאתה לא מבין לגבי עצמך? אני... אתה מבין הכל לגבי עצמך? לא. אוקיי, אז אולי אם תגלה עוד משהו, פתאום תראה שגם מה שאתה חושב עכשיו על עצמך אפילו זה לא נכון. נכון, אבל זה יכול להיות מה שאתה אומר, אבל כשאני אומר את המילה מקום, כשאני אומר את המילה מקום, אני מתכוון שכל משהו קיים, תחושת קיים, אולי קיים, אולי לא קיים, אפשרות, לא אפשרות, הכל תופס... נמצא טוב, נניח. בזכות המקום. אז מה יש פה? זה חלק בלתי נפרד ממנו. המקום הוא חלק בלתי נפרד ממנו. אני אומר, אם כל דבר שקיים, הוא בתוך, אם כל דבר שקיים באיזשהו רובד, לא משנה, יש לו תחושת קיימות אפילו, אפילו שהוא לא קיים, יש לו תחושת קיימות, הוא קיים באיזה משהו שנמצא מקום. עכשיו, מה שמהווה אותו חייב שלא יהיה במקום, שאין בו מקום. אז הוא מחוץ לזמן ולמקום. כל מה שאתה יכולה לחשוב עליו כבר בתוך מקום. רק על כלום את יכולה להבין שהוא מחוץ לזמן ולמקום. כל דבר שתחשבי עליו מעבר, הוא כבר בתוך זמן ומקום. את כבר חזרת עוד פעם אחורה. הכלום חייב להיות מחוץ לזמן ולמקום. הוא חייב להיות כלום מוחלט, שאפילו לא במחשבה, ברגע שאת חושבת עליו הוא כבר לא כלום. טוב, נניח, נניח, אוקיי, הלאה. אוקיי, שנקודם לדבר. מה מאחורי אותי להגיד ש... שום דבר. מה יכול, איזה היגיון יכול להיות? אוקיי. זה גם יכול להיות שיכריח אותי להגיד שהמקום והזמן קיימים גם בלי קשר לצורות. כן,
כי כשאתה רואה בעין שאתה יכול לקחת צורה, לא, כי אתה יכול לקחת צורה, לבטל אותה, ועדיין נשאר המקום שבו הייתה קודם. יש פה צורה. אתה רואה צורה? נכון. היא נמצאת בתוך מקום. אם אני מעלים את הצורה, המקום שבו היא הייתה עדיין נשאר. לכן ההיגיון אומר שהמקום והזמן קיימים בלי להיות תלויים בצורה שנמצאת בתוכם. לא נותר לי צורה אחרת, כאילו? מקום אחר? לא משנה, אבל עדיין המקום נשאר, המקום נשאר אותו גודל, גם לא משנה מה תשים בחדר, נכון? נכון. זאת אומרת שהמקום הוא מחויב ביחס לצורה. זה נכון שאם לא יהיו צורות בכלל, לא יהיה מקום וזמן, זה נכון. אם לא יהיו צורות בכלל, אם נגיד הייתה לך דרך להוציא את כל הצורות ושלא תהיה צורה אחרת, נגיד שאני לוקח את הצורה הזאת של העת, מוציא אותה, אז יש פה צורה של כלום, בסדר? יש פה כאילו צורה של אוויר. אז בסוף תמיד יש איזו צורה. עכשיו, לא יצטרך שהייתי יכול להוציא את כל הצורות, להגיד, אוקיי, אני רוצה להעלים את העת, אבל גם את האוויר שיש פה להעלים, הכל להוציא מפה. וגם את העת הבאת למקום אחר. אני אומר, נגיד שהייתי יכול להוציא את כל הצורות, אז באמת לא היה מקום. אם היית מעלים את כל הצורות, את כל הצורות מעלים, אז באמת לא היה מקום. אבל מה האמת? מאחר שאתה לא יכול להעלים את כל הצורות, כי כל צורה שאתה תעלים אותה יבוא ההפך שלה, אז באופן יחסי לצורה המקום מחויב. כאילו תעלים צורה, המקום שלה יישאר. אני אעלים צורה, מקום יישאר. רגע, אז למה זה לא הוכחה? אם אני יכול להעלים את כל הצורות, לא יהיה מקום, אז למה זה לא הוכחה שהמחויב זה הצורה ולא המקום? עוד פעם. אם אני אומר שאם אני אעלים את כל הצורות, לא יהיה מקום. נכון. אז למה זה לא הוכחה שמה שקיים זה הצורות, לא המקום מצד עצמו? אין מקום, יש צורות מקום. למה אני לא יכול להוכיח מזה, אם זה נכון הטענה הזאת, למה אני לא יכול להוכיח? שקיים רק צורת מקום, לא קיים מקום באמת. כי מצד שני, גם אם לא יהיה לך מקום, גם לא יהיה מקום לצורות. כי אתה לא יכול לדמיין צורות בלי מקום. זה נכון שאם לא יהיה צורות בכלל, אז לא יהיה מקום. אם באמת לא היה צורה של משהו וצורה של ההפך, אז מה זה מקום? מקום זה שיש שינוי בין דבר לדבר. אוקיי? אם נגיד כל המקומות, היו אותו דבר, אז היה שייך להגיד מקום. אם כל המקומות היו אותו דבר, אז מה זה מקום, איפה, מה זה? נגיד מקום, אתה אומר למעלה, למטה, ימין, השמאלה, בסדר? אבל אם למעלה, למטה, ימין, השמאלה, היה בדיוק אותו דבר, אותו דבר בדיוק. אז מה שייך להגיד מקום? אולי שאתה מסתכל למטה זה למעלה, אולי למעלה זה למטה. נכון? כן. זאת אומרת שהמקום תלוי בכך שיש בתוכו צורות שונות. זאת אומרת שאם לא היה צורות שונות, גם לא היה מקום, נכון? אז לכאורה מה המסקנה? שהמקום קיים בכלל בזכות הצורות. נכון. נכון? ומה האמת? שם בית משוים זה נכון. אלא מה? שמצד שני אתה יכול להגיד כן, אבל אם לא את המקום שבו יהיו את הצורות השונות, גם לא היה אפשרות שיהיה צורות. מבית משוים אתה יכול להגיד שהמהות היא מחיה את הצורה. מבית אחר אתה יכול להגיד הצורה מחיה את המהות. הרי אם לא היה שום צורות, אז מה זה מהות? כל מה שאני יכול להגיד לך, זה שכל מה שנכון... מבית מסוים כן, מבית מסוים לא. כל מה שאני יכול להגיד לך, זה שכל מה שנכון לגבי, או רוב מה שנכון, או חלק גדול מה שנכון לגבי מהות וצורה באופן כללי, נכון לגבי מהות יחסית וצורה יחסית. זאת אומרת, יש לי צורה, מקום וזמן, מהות כלום נגיד, אוקיי? מה שנכון לגבי המהות והצורה, נכון גם לגבי הצורות של המקום והזמן ביחס למקום ולזמן. כאילו, תנסה לחשוב על זה, על משהו שהוא מהות ביחס לצורה. לא על משהו ביחס למקום וזמן. אז מה עשיתם? לא לבן ואיסטרם. אני אומר שאתה מנסה להבין משהו, אבל תנסה להבין את השורש שלו. השורש שלו זה לנסות להבין את המערכת היחסים שיש בין מהות לצורה. רגע, עוד נקודה בזה. אוקיי. למה זה לא הוכחה שאני חשבתי בגלל שאני רואה שוני? כי אם באמת הכל היה מקום וזמן, רק מקום וזמן, אז איך יהיה שוני? עוד פעם? אני חשבתי ש... כן. כאילו, אני יכול להגיד שהצורות, כאילו, זה לא מקום וזמן, הצורות זה לא מקום וזמן,
כי אם זה המקום וזמן, זה הצורות היזיות. נכון, זה אותו דבר לגבי המהות. אם הצורות היו מהות, אז הן היו זהות. נכון? אז? האם אתה, יש ממשות בטענה הזאת? כן. לכן, לא ממש, כן, כל דבר הוא במקום וזמן, רק צורה של זמן. נכון, זה בדיוק, אבל זה אותו דבר, אבל זה אותו דבר גם לגבי מהות. אומרים, המהות נמצאת בכל מקום, בכל זמן, ממלאת את הכל. אז אם ממלאת את הכל, אז לא יכול להיות שום דבר שהוא לא היא. אז אם אין שום דבר שהוא לא היא, איך יש דברים שונים? ולכן יש הוכחה שיש דברים שזה לא היא. אבל לא יכול להיות שיהיה משהו שזה לא היא, כי היא חייבת להיות בכל מקום. כי לא יכול להיות משהו שקיים בלי המהות שלו. אבל אם הייתי תופס את המציאות, נגיד, שמבחינתי קיים רק מקום וזמן, צורות, צורות של מקום וזמן, איך הייתי חיים, נגיד, איך הייתי תופס? עוד פעם, מה? אם הייתי רואה את הכל כצורות של מקום וזמן. רואה את הכל כצורות של מקום וזמן. כן, התפיסה הזאת. אוקיי, אז? מה המשמעות שלה, נגיד? הייתי מראה, זה תפיסה של... אותו דבר כמו עכשיו. אותו דבר כמו שעכשיו? כן. לא, למה אני אומר זה כמו עכשיו? כי אני אומר שאני שונה ממנו. למה אני אומר זה כמו עכשיו? למה? כי עצם זה שאתה מפריד בין דבר לדבר, אז זה כמו עכשיו. לא אכפת לי איך צורב את זה. אתה מפריד בין דבר לדבר, אז זה כמו עכשיו. אתה רוצה שנסביר לך שזה לא כמו עכשיו? נמצא לך למה זה לא כמו עכשיו. אבל מה האמת? שמההיבט הפנימי אתה מבדיל בין דבר לדבר. כן, אז זה כמו עכשיו. רגע, אם אני יכול להבין בזה שכל הצורות זה מקום, זה צורות של מקום וזמן. כן. אז איך, כאילו, למה, איך עשית הבדלה, כאילו, את ההבחנה? כי עדיין יש צורה כזאת ויש צורה כזאת. אז מה, זה אותו דבר, זה אותה מהות, כאילו. לא אותו דבר, אותה מהות, לא אותו דבר. יש אותה מהות ויש אותו דבר. להגיד יש לזה את אותה מהות ולהגיד זה אותו דבר, זה שני דברים שונים. אז כאילו מי גורם לזה שיהיה שונה? אה? אז מה גורם שזה שונה? השכל. אז תראה מה גורם לזה שזה שונה. אם זה הכל מקום וזמן, מקום וזמן. כל דבר זה מקום וזמן. למה אתה שואל את זה על מקום וזמן? אם הכל זה מהות, איך יש בכלל מקום וזמן? עכשיו, למה אתה שואל את זה על זה? בזה שיש מקום וזמן, אתה מבין? יש מהות אחת שממלאת את הכל, אז איך יש שני דברים שונים? איך יש מקום וזמן? שמה זה יחסית יותר קשה לי. שמה בכלל לא מבין, כי שמה, אם זה כלום בכלל, איך נהיה משהו בכלל? נו, אז תנסה להבין את זה. אז אם תבין את זה, זה כבר יפתור לך את השאלה, שאלת המשנה. לא, אבל אני מנסה להבין יחסית משהו גשמי. עבורי, מה? תנסה להבין את הבעיה הכי קשה. אם תפתור אותה, תפתור את כל השאר. זה נכון שבעצם המהות הראשונה... מהיבט מסוים זה נכון. מהיבט. אוקיי, מהיבט מסוים זה נכון. שהמהות הראשונה היא בעצם הכלום, אבל לפני, אבל היא גם לא הראשונה, כי לפניה יש, יש מקום וזמן. זה אינסופי. כלומר, עוד פעם, עוד פעם. יש מקום וזמן. עשוי מי אין מקום וזמן. שזה אותו אחד. שעשוי מי מקום וזמן. לא, מי החליט את זה עכשיו? מאיפה ואתה? למה לא? ואז בעצם לא, אין עניין של... לא, זה לא נכון. אוקיי, זו השאלה שלי. כי המקום והזמן עשוי מי אין מקום וזמן. אין מקום בזמן, ממה הוא עשוי? מקום בזמן. לא? למה לא? אתה רוצה לעשות לופ כזה, זה עשוי מזה וזה עשוי מזה. אני מנסה לבדוק, למה אנחנו נעצרים בכלום? למה בשרשרת נעצרים בכלום? אני אסביר לך, כלום אחד. דווקא, אבל אם אני לוקח שה... אתה הבנת מה אמרתי? חכה רגע, אל תרוץ. כלום אחד. תקשיב, לא, תקשיב, עוד פעם, עוד פעם. אוקיי. ברגע שיש לך שני דברים, אז אתה מבין שהם חלקים של משהו. עוד פעם, רגע שאתה רואה שני דברים, אתה אומר רגע, אם זה שונה מזה, זאת אומרת שזה לא סך כל הדברים וזה לא סך כל הדברים, נכון? אם יש לי שני דברים, אז אף אחד מהם הוא לא סך כל הדברים. כן. זאת אומרת שאם יש לי משהו ומשהו, שניהם חלקים של משהו שגדול מהם. למה? אבל למה חייב שזה יהיה ככה? למה לא יכול שיהיה שניים? שניים שמה, שהם סך כל הדברים? למה צריך שיהיה סך כל הדברים משהו? אתה יכול לחשוב שאין סך, אתה יכול במוח שלך לחשוב שאין סך כל הדברים? כן. למה זה לא יכול להיות נכון? למה זה לא יכול להיות נכון? נסביר לך. כי בגדול, אם לא היית מסוגל לחשוב על סך כל הדברים, אז לא היה מה שמחבר לך את שני הדברים. כאילו כשאתה אומר יש ואין, זה ביחס למשהו אחר. כי
כאילו אם לא היה לך את ביחס למשהו אחר, לא היית יכול להדביק את היש ואת האין ביחד, במוח. ביחס אחד לשני. אבל ביחס אחד לשני, אבל מה הקשר ביניהם? יש קשר ביניהם? לא. אם אין שום קשר ביניהם, איך אתה יכול להשוות ביניהם? יש קשר ביניהם כחלק למשהו אחר. המוח שלך, תקשיב, כדי שהמוח לוקח משהו ועוד משהו, אז אם המוח אומר זה משהו וזה משהו, זאת אומרת שהמוח חושב שיש הבדל ביניהם, נכון? אבל המוח לא יכול לחשוב שיש הבדל מוחלט בין שני דברים. כי אם יש הבדל מוחלט בין שני דברים, זאת אומרת שאין שום קשר ביניהם בשום צורה שהיא, אז גם לא שייך לחשוב על אחד ביחס לשני. אם המוח שלך לוקח משהו ומשהו אחר, והיה חושב שאין שום קשר משום סוג שהוא, בשום הקשר שהוא בין אחד לשני, אז גם הוא לא יכול להגיד, אתה יודע, זה ההפך של זה, זה שונה מזה, כאילו, אם אתה חושב על זה, אתה לא יכול לחשוב על זה, אתה חושב על זה, אתה לא יכול לחשוב על זה, כאילו, מה הקשר בכלל? המוח, בסופו של דבר, כל פעם שהוא רואה הבדל, הוא גם רואה משהו ש... שמחבר את שני, שתי הישויות האלה. את ההיפוך, כאילו? Hmm? של... את ההיפוך של הדבר? כשהמוח רואה יש, הוא רואה את האין, הוא רואה אין, הוא רואה יש, אוקיי? זאת אומרת שזה תמיד חלק ממשהו אחר. אתה רואה יש, ביחס לאין, כאילו, זאת אומרת, הוא נמצא לידו בתמונה, זה כמו אתה רואה, יש לך תמונה של שני חלקים. אתה רואה את החלק הזה, ביחס לחלק הזה, החלק, אבל זאת אומרת, זה תמיד חלק ממשהו אחר. תבדוק במוח שלך, אתה תראה שאתה לא יכול לא לחשוב על מהות. כאילו, המהות זה המקיף, מה שמקיף את הכל, אתה לא יכול לחשוב על זה. נגיד, אמר מי שאמר, אני חושב משמע אני קיים, נכון? אבל מה האמת? אני חושב, אפשר להוכיח מזה עוד משהו. אם אני חושב, אם אני קיים, זאת אומרת שיש משהו שהוא לא אני. אם יש אני ולא אני, אז יש גם משהו שמקיף אותנו. אנחנו חלקים שלו, ובו אין הבדל בין אני ללא אני. כי הוא ממלא אותנו. כאילו, מה אני קיים, אפשר להגיע לו עוד הרבה מסקנות נוספות. כאילו, אם אני קיים, זה אומר שיש משהו שהוא לא אני, ואז אומר שאני לא אשלם וזה לא אשלם, ואז שאנו חלקים משהו אחר. תסתכל בראש שלך, תבין אותי? לא ממש, אני לא מבין למה חייב שיהיה שלם. אולי יש חלקים וזהו בסוף. חלקים עצמאיים. שיש הבדל ביניהם או אין הבדל ביניהם? נגיד יש ביניהם, הקשר ביניהם זה שהם הפכים. אין הבדל ביניהם. אתה בראש שלך מסותקשיב. יכול להיות הרבה דברים, יכול להיות שבסופו של דבר גם אין יש. יש פשוט הרבה צורות, שזה הרבה צורות, וזהו. למה להגיד שיש מכנה משותף שזה יש? אוקיי, גם מי אמר שיש מקום וזמן, אולי פשוט יש מלא צורות שהן צורות. הם לא נמצאות באיזה מקום, פשוט כל אחד הוא משהו וזהו. אבל במוח שלך אתה חושב את זה באמת. זה האופציה. אם באמת היית לוקח כל צורה ורואה אותה בפני עצמה, בלי שום קשר למשהו שמחבר אותה לאחרות, גם לא היית יודע שום דבר. אם היית לוקח כל צורה, היית רואה את. אם נגיד, היית מסוגל לחשוב שאת הוא את, וזהו. זאת אומרת, הוא לא עשוי מאטומים, הוא לא עשוי מחלקיקים, הוא לא עשוי מחומר, הוא לא קשור לשום דבר סביבו. הוא מחיה את עצמו. את זה את, נגיד, אוקיי? אז וכל דבר היית רואה בפני עצמו, אז לא היה לך קשר בין הדברים השונים. אם אין לך קשר בין הדברים השונים, גם אין שום משמעות לעת. מה הקשר בין העת הזה לשאר הדברים, שהוא חלק ממשהו אחר, והם נותנים לו את המשמעות שלו, והוא נותן להם את המשמעות שלהם? נכון. במוח שלך, אתה מתוכנת לחשוב, שזה לא מעושה נכון, אבל אתה מתוכנת לחשוב שהעת הוא חלק ממשהו. אתה לא יכול לחשוב שיש עת שהוא לא חלק ממשהו. אז מאחר שאתה מחויב, המוח שלך מתוכנת לחשוב שזה חלק ממשהו, אז כל פעם שאתה רואה שני דברים, אתה חושב שהם חלק ממשהו נוסף. ולכן... אני לא חייב לחשוב שהוא חלק ממשהו, אני כן חייב לחשוב שהוא לא לבד. זה מה שאני צריך כדי לתפוס לא את זה. לא לבד איפה? איפה? למה שהוא לא... לא, הוא לבד. למה? אולי הוא לבד. אם הוא לבד, אז אני לא יכול לתפוס אותו, כי ביחס למה? למה שהוא לא יהיה לבד? אם הוא לא חלק ממשהו, זה יכול להיות לבד. להגיד הוא לא לבד, להגיד הוא לא לבד, זה בעצם להגיד הוא לא סך כל הדברים. עכשיו, אם יש עת, והוא סך כל הדברים, אז נגמר המשחק. הוא לבד, אין לו שום קשר לשום דבר, הוא סך כל הדברים. כדי להגיד שהעת הזה, כדי לתפוס אותו, אתה צריך לחשוב שהוא לא סך כל הדברים, נכון? נכון. ואם הוא לא סך כל הדברים, אז הוא חלק מסך כל הדברים. אוקיי. מה הבנת?
שכדי לתפוס אותו, אני צריך... אני בעצם לא יכול לחשוב שהוא לבד, שהוא... כדי לחשוב שיש עוד דברים, אני צריך לחשוב... כדי להבין מה זה עת, אתה חייב לחשוב שיש עוד משהו חוץ ממנו, זה מילים אחרות להגיד שהוא לא סך כל הדברים. אם אתה אומר זה לא הכל, זה בעצם להגיד יש הכל. עכשיו אתה יכול להגיד שהכל הזה זה לא באמת קיים, שזה רק הגדרה, אחלה, אוקיי? אבל במוח אתה אומר זה לא הכל. אז אתה אומר שכדי לתפוס את היש ואת האין, אני צריך לחשוב שהם לא סך, סך כל הדברים? כן. Okay. עכשיו רגע, שנייה, עכשיו, ואז אנחנו הולכים למקום ולזמן. אז רגע, קודם כל, כל זמן שיש לנו שניים, זה לא הראשון בשרשרת. וזה לצורך העניין ההוכחה שיש אלוהים. עכשיו, זה לא באמת הוכחה, כי אי אפשר להפריך את זה, זה כאילו הבנה. כאילו, אם תבדוק, אתה תראה שיש מהות אחת, וזהו. כאילו, אתה לא יכול לחשוב אחרת. שלא מבינים מה זה אלוהים, או כאשר מדברים על אלוהים שהוא לא הראשון בשרשרת, אז צריך להוכיח שהוא קיים, ומי אמר שהוא קיים, ואולי הוא קיים, ואולי הוא לא קיים, וכו' וכו', אוקיי? אבל אם מדברים על אלוהים הראשון בשרשרת, אז לא צריך להוכיח שהוא קיים, אתה פשוט יכול לראות שהוא קיים. איך אתה יכול לראות שאלוהים קיים? פשוט תראה שיש מהות אחת להכל, ואתה לא יכול לחשוב על משהו בלי לחשוב שהוא חלק ממשהו אחר. אז הראשון בשרשרת הוא אלוהים. רגע, שנייה, רגע. עוד פעם, אם כשמדברים על אלוהים, מתחילים להוכיח הוכחות, הוא קיים, הוא לא קיים, הוא כן קיים, כל מיני דברים כאלה, זה אומר שלא מדברים על אלוהים האמיתי. כי אלוהים האמיתי, כאילו, המחויב הראשון, אין אפשרות לא לחשוב עליו. אז גם לא צריך להוכיח שהוא קיים, פשוט תבדוק בראש, תראה שכל שני דברים מחבר אותם משהו אחד, לצף כל הדברים, מחבר משהו אחד, והמשהו הזה הוא האלוהים. עכשיו, מה קורה אם אתה רוצה להגיד שהאלוהים הזה יש לו רצונות וזה וזה, אז אתה מתחיל להסתבך, עכשיו אתה צריך להתחיל להוכיח הוכחות. אם הדת, לצורך הנה, אתה מסתפקת ולהגיד, הנה, תראה, אתה רוצה שאני אראה לך שיש אלוהים? תבדוק, קח כל שני דברים, תראה שהם מחוברים, הגעת למהות ראשונה, זה אלוהים. אם היית עוצרת שם, לא היה שום, לא צריך להוכיח כלום. זה, כל אחד יכול לראות את זה בעין, שיש מהות אחת להכל, מקיף אחד להכל, זה אלוהים. מה הבעיה? שהדת אמרה, לא, בוא נחליט שאלוהים הזה שלו רצון, ושהוא רוצה ככה, ושהוא עושה ככה, ושזה ושסיפורים ועניינים. אז זה אתה כבר צריך להתחיל להוכיח הוכחות. כן, אבל זה מגיע גם בתוך זה שאם תורך שיש מהות אחת, אז ממנה נוצרו כל השאר, לא? הכל נכון, זה עד כאן זה עוד נכון. היא מהווה את כל השאר. היא מהווה את כל מה שקיים. היא ההוויה של הכל. עד כאן זה דבר שהוא נכון מצד השכל. אבל להגיד שההוויה הזאת רוצה שאני אעשה, ושאם אני אעשה, ושאם אני לא אעשה, מי אמר שזה נכון? זה כבר צריך להתחיל להוכיח. לא, אני חושב בכל מה ש... איך שזה קראת אצלי במוח, שכאילו, אם אתה אומר שיש הוויה אחת, כאילו, הכל בסוף... למה אם אני אומר? למה אני אומר? אתה לא רואה את זה? לא, אני רואה את זה, בסדר, אני גם רואה את זה. לא, השאלה אם אתה יכול לא לחשוב על זה. זאת אומרת, כאילו, אם אתה תחשוב, האם אתה מסוגל... לחשוב שיש הרבה דברים ושאין מציאות? לא. כאילו, יש משהו שאתה לא יכול לחשוב שהוא לא קיים, מציאות. עכשיו בוא נגיד לדוגמה, תגיד, אני יכול לחשוב שאין מציאות, זה בעצם אתה חושב שיש מציאות ריקה. אתה חושב, אני יכול לחשוב שאין מציאות ריקה, אז אני חושב שיש מציאות שאין בה כלום, וזה המציאות. אתה לא יכול לא לחשוב על המציאות. יפה. זה המחויב, כאילו, המחויב הוא המציאות. בלי הצורות שבה, אתה יכול להגיד. זה שאני אכנות הצורות, זה השאלה שלי. כאילו, תבין, מהשאלה הזאת היא... מה זאת אומרת איך נוצרו? אם יש מהות אחת? קיימות. מה? קיימות. למה אם יש מהות אחת? עוד פעם אם יש מהות אחת? אתה שואל שאלה כללית כאילו? כן. זה שאלה. מזה נראה לי הדת יכולה להתפתח מדבר כזה, כי אתה אומר, אני, אוקיי, אני כמו שאתה אומר, אני רואה שיש... מהות אחת. מהות אחת. ואין סוף צורות בתוכה. ואין סוף צורות, אז כאילו למה... ואין סוף רצונות. אין סוף צורות, אין סוף רצונות, אין סוף זה, אז... אז כאילו, זה לא מסתדר לי, כאילו, למה... כן, אני מגיע למצב שיש הבדלה ושיש זה וזה. אז? אז ועד לכן, אנשים מתחילים להביא פתרונות של דעת וכו', אני מניח. אתה שואל מה יצר להם את הצורך? המציאות החליטה שיהיה להם צורך. זה שאלה אחרת, בואו לא ניכנס אליה עכשיו. בכל מקרה, ברגע שהגענו לשתי הצורות הבסיסיות שהן מקום וזמן, אוקיי? ואז הגענו שמקום וזמן, מאחר שיש מקום וזמן, אז הם לא יכולים להיות ראשונים, כי המקום זה לא סך כל... המקום הוא לא סך כל הדברים, הזמן הוא לא סך כל הדברים, אז מחויב שהם חלקים של משהו אחר,
ובמשהו האחר הזה הוא לא יכול להיות מקום וזמן, כי הוא מקום וזמן, אז הוא לא המקיף שלהם, הוא לא הממלא שלהם. בכל מקרה, המקום והזמן עשויים ממשהו אחר שהוא בלי מקום ובלי זמן. המקום עשוי ממשהו שהוא לא מקום, הזמן הוא לא זמן. בין כך ובין כך ובין כך, הגענו בסוף לדבר אחד. ומאחר שהוא אחד, אז לא שייך לשאול, או כאילו, כבר אין משמעות לשאלה ממה הוא עשוי, כי הוא הראשון, למה ראשון מה הוא עשוי. אלא מה? שבעצם הגענו לכלום. אתה הבנת קודם כל למה עוצרים בכלום? כן, הבנתי. עכשיו, אלא מה? שבגלל שהכלום הוא גם לא סך כל הדברים, למה הכלום הוא לא סך כל הדברים? כי יש את ההפך שלו שזה המשהו. אלא כן זה אותו דבר. לא, שנייה. הכלום, לכאורה, הגענו שהכל עשוי מכלום. אבל האם הכלום הוא סך כל הדברים? גם לא. כי יש את המשהו שממנו שהכלום, המשהו עשוי מהכלום. ואז אנחנו מגיעים... אוקיי, אז אתה אומר, אוקיי, אז כלום ומשהו, שני חלקים של, אין הבדל בין כלום למשהו. אבל גם, אתה אומר, אין הבדל... ואז אתה יכול להגיד, כן, אז גם זה לא סך כל הדברים. לא. שמה האמת? שזה נכון. אני אומר בדבר אחר, אני אומר שאין הבדל בין כלום למשהו, זה עדיין תופס זמן ומקום. עוד פעם. שאני אומר, אין הבדל בין כלום למשהו, נכון. זה עדיין בתוך זמן ומקום. נכון. אז איפה אנחנו? אז מה האמת? חזרנו אחורה עוד פעם. לא. אוקיי. אלה כזה אותו דבר. מה האמת? מה הוא שואל? הוא אומר כן, אבל גם אם אמרנו אין הבדל בין כלום למשהו, אז עדיין הגדרנו הגדרה. הגדרנו הגדרה, אז היא לא סך כל הדברים. אז למה עצרנו באין הבדל? אז מה האמת? שזה נכון. שאם אתה מדבר על זה במילים, אז להגיד אין הבדל בין כלום למשהו, אז בעצם שללת את היש הבדל. אז בעצם האין הבדל הוא לא סך כל הדברים, כי הוא לא היש הבדל. אז אם תגיד, טוב, אז אין הבדל בין שניהם, אז עוד פעם, אז לא יש הבדל בין שניהם, אז עוד פעם, אנחנו בלופ כזה. אז קודם כל מהבית מסוים, זה נכון, ולכן זה עד אין סוף. בסדר, זה מהבית מסוים. מהבית שני, אבל, אם היית, כשאתה חווה זה משהו, אתה יכול, בוא נלך לך, אם היית חווה אין הבדל בין כלום למשהו, אז המוח שלך מעצמו היה נעצר. כאילו זה נכון שאם אתה מדבר על זה שיש, שזה אין הבדל בין כלום למשהו, אז אתה אומר, רגע, אבל זה אין הבדל, אז זה לא יש הבדל, אז עדיין לא סך כל הדברים, זה נכון. אבל אם היית מתכוונן, אם כאילו היית מלביש על העיניים שלך משקפיים, שבהם לא מבדילים בין כלום למשהו, היית רואה שאתה לא היית ממשיך לשאול, טוב, אז רגע, זה לא סך כל הדברים. כי זה לא הגדרה מוחלטת? להגיד מה שאמרנו, שאין הבדל בין כלום למשהו? עוד פעם, יש פרספקטיבה. יש, אין, אין, יש, יש, אין. בסדר? אוקיי. עכשיו, שאתה שם משקפיים על העיניים שדרכם אתה רואה את העולם, המשקפיים שלך מתוכנתות לראות יש הבדל בין כלום למשהו. עכשיו, מה היה קורה אם אתה תרכיב על העיניים שלך, עדשות, שאין הבדל בין כלום למשהו? ברגע שאתה שים את המשקפיים האלה, לא יהיה לך שאלה, אתה תבדוק, תעשה ניסוי, תנסה לא להבדיל בין כלום למשהו, ואז תראה, טוב, עכשיו תראה אם יש לך איזו שאלה, איזו תהייה, ספק, רצון, מחשבה, אין כבר, נגמר. אלא מה, שמבית מסוים, גם כשהמוח שלך חושב על אין הבדל בין כלום למשהו, זה עדיין מוגדר, ולכן הוא עדיין יכול להתקדם, ולכן סיפורים ועניינים. אבל בגדול, על פי השכל, אם המוח שלך לא יבדיל בין כלום למשהו, אז הוא גם לא יוכל לשאול, רגע, אבל זה לא סך כל הדברים, כי אני לא כן מבדיל, כי הוא לא מבדיל כבר בין כלום למשהו, אז הוא גם לא מבדיל אם הוא מבדיל או לא מבדיל. כשאתה לא מבדיל בין כלום למשהו, אז אתה גם לא מבדיל בין להבדיל או לא להבדיל. משהו מעין זה. למה זה ככה? למה אני יכול להגיד אין הבדל בין יש לאין? אני כאילו מבין את זה באיזשהו מובן, אבל לא מבין את זה באמת, כמו שאתה אומר. אם אתה רואה את זה מבחוץ, זאת אומרת אין הבדל בין יש לאין, ואתה אומר אין הבדל בין יש לאין, ואתה, כדי להגיד אין הבדל בין יש לאין, אתה צריך להבטיל בין יש לאין. אין הבדל בין יש לאין, ולא יש הבדל בין יש לאין. זאת אומרת, כדי להבין אין הבדל בין יש לאין, אתה צריך להבדיל בין יש לאין. אז פרדוקס. ואתה מסיים עם הבדל. לא שום פרדוקס. אתה מסיים בסוף עם הבדל. להגיד אין הבדל זה להגיד יש הבדל. בדיוק. להגיד אין הבדל ולא יש הבדל. אז אנחנו עדיין בהבדל, אז מה עשינו? לא עשינו כלום, ולכן במילים באמת לא עשינו כלום. אבל אני אומר משהו אחר, שאם המוח שלך יתוכנת לא להבדיל בין יש לאין, אז באמת לא יהיה לך, אז גם לא יהיה לך את הוולא אין הבדל, או ולא יש הבדל, וגם לא יהיה את הוולא. מי שבאמת לא מבדיל בין יש לאין, אז גם הוא לא מבדיל אם הוא מבדיל או לא מבדיל, כי אם אין הבדל בין יש לאין, אם באמת אין הבדל בין יש לאין, אז גם מה שאתה להגיד, אין הבדל או יש הבדל. מה זה יש הבדל, מה זה אין הבדל? אין לך אינדיקציה, זה
אינדיקציה. אם אתה באמת לא מבדיל בין יש הבדל אין הבדל, אז אתה גם לא מבדיל אם אתה מבדיל או לא מבדיל. אם אתה מנסה לאחז בזה, טוב, הבנתי שאין הבדל, הבנתי שאין הבדל, אז אתה מבדיל, אין הבדל ולא יש הבדל. אם אתה מבין אין, גם כן אתה לא חושב. אותם. אם אני מבין באמת אין, אם אני תופס רק את המהות, גם כן אני לא. אם אתה חושב על אין, ואתה מבין את מה שאתה חושב, אז זה אין ולא יש. נכון. זה שניים. שאני ולא אני, כאילו, אז עדיין... להגיד אין שום דבר... להגיד אין שום דבר... תקשיב, ההוא שאמר אין כלום, הוא הבדיל בין כלום למשהו? אם לא, אז הוא כבר בעין הבדל בין יש להם. אם כן, אז הוא מבדיל בין משהו למשהו. אז הוא עדיין בחיסרון. נגיד שבן אדם המוח שלו ננעל על אין כלום, בסדר? האם כשהמוח שלו נעול על אין כלום, האם יש לזה משמעות עבורו לאין כלום? אם אין משמעות עבורו לאין כלום, כן יש לו הבדל בין כלום למשהו. אם אין אצלו הבדל בין כלום למשהו, אז הוא כבר בעין הבדל בין כלום למשהו. ואם יש אצלו הבדל בין כלום למשהו והוא רק חושב שאין כלום,